שלום, אנחנו נמצאים בערוץ טוב. אתם יכולים לעקוב אחרינו באתר האינטרנט וביוטיוב ובכל הרשתות החברתיות. נמצא איתנו יגאל אונה, לשעבר ראש מערך הסייבר הלאומי. שלום לך, יגאל. שלום וברכה. שלום, שלום. אנחנו נמצאים היום ככה בשבוע מאוד סוער, שבצילו יש כל מיני איומים מצד חברות סייבר בינלאומיות שמאיימות לתקוף את ישראל. אתה יכול להגיד לנו ככה מה המצב שלנו בנושא הזה? כן, זה נכון שהשבוע ככה נראה טיפה יותר מרוכז ויותר מטריד, אבל צריך לומר את האמת, ישראל היא המדינה הכי מותקפת בסייבר. בעולם אנחנו מחזיקים בשיא המפוקפק הזה כבר הרבה שנים, וזה רק הולך ומתעצם. אנחנו הכי מותקפים כי שתי סיבות מרכזיות. אחת, אנחנו מדינה דיגיטלית, מפותחת, מתקדמת, אולי מהשורה הראשונה של הדיגיטליות והמתקדמות בעולם. ולכן אנחנו מושא לתקיפה או מטרה לתקיפה לכל ארגון פשיעת סייבר, שזה אגב 99% מהתקיפות הסייבר מגיעות ממוטיבציה כלכלית של פושעים, של כנופיות בינלאומיות שעושות הון תועפות, טריליוני דולרים אגב, בשנה מתקיפות. וישראל נחשבת יחסית יעד יותר אטרקטיבי בגלל הדיגיטציה. והסיבה השנייה היא ברורה, כי אנחנו ישראל, כל מי שפחות אוהב יהודים, ישראלים, ציונות, אותנו באופן כללי, אז מוצא פה מטרה לגיטימית בעיניו, לנסות לפגוע ולתקוף. אגב, זה תקיפות מסוגים שונים. התקיפות הראשונות, הכלכליות, פחות שומעים עליהן, והן גורמות הרבה יותר נזק למי שנפגע מזה. כסוחטים אותו והוא צריך לשלם, אחרת כל המידע שלו הולך לאיבוד, הוא מתפרסם שלא על פי רצונו. בעוד שהסוג השני של התקיפות הוא יותר תקיפות תודעתיות, וזה מה שאליו כיוונת, זה מה שאנחנו חווים בשבוע האחרון, תקיפות שהן הרבה יותר מכוונות כדי לערער את אמון הציבור, לעורר איזושהי תודעת ציבור, תודעת קהל, להפחיד, במילה פשוטה, טרור, פסיכולוגי. אז יגאל, האיומים האלה, או בעצם המתקפות האלה, מאיכן הם מגיעים? איזה חברות, מאיזה ארגונים, איזה מדינות? האם זה רק איראן, או שאנחנו בעצם מותקפים ממקומות נוספים? כן, אז באמת, כמות התוקפים והתקיפות היא משתנה בהתאם למוטיבציה, או בהתאם לתכלית ולמטרה. כאשר מטרת התקיפות היא כלכלית, אז יש ארגוני פשיעה, זה לא חברות כמובן, זה ארגונים בינלאומיים שפועלים כמובן ברחבי, מאחורי הקלעים, בורחים מהחוק, למרבה הצער גם בדרך כלל מצליחים לברוח מהחוק, ושם יש, אנחנו מוצאים אותם בכל רחבי העולם, בריכוז מסוים ברוסיה ובאוקראינה, אפילו בימים האלה, אבל יש אותם בכל מקום בעולם, לצערי גם כנופיות ישראליות שפחות פועלות בישראל. אבל התקיפות שאנחנו יותר מרגישים אותן ויותר שומעים עליהן בשבוע האחרון, הן תקיפות שבאמת מקורם בהקשר האנטי-ישראלי, הרבה מאוד מאיראן, תומכי איראן, תומכי שיעה, או סתם אנטישמים, אבל לא מעט באמת כנופיות או ארגוני סייבר פליליים, שלרגל יום ירושלים האיראני, שקרה ביום שישי האחרון, הם מציינים אותו ביום שישי האחרון, לפי הלוח שלהם, ולפני זה בשבעה באפריל, שהפך להיות סוג של תאריך שמרכז מאמץ אנטי-ישראלי ברשת, שם יש באמת כל דכפין איראני, פלסטיני, תומך פלסטינים ואחרים, שמנצלים את ההזדמנות כדי לנסות ולגרום נזק. צריך לומר, לנסות. הרבה נזק לא נגרם, קצת נקרא לזה השחתת אתרים, זמני, הדברים האלה מתוקנים מהר מאוד, קצת מניעת שירות, מבנקים, יש הבדל לגל בין ה... כן, סליחה. יש הבדל למשל בין המתקפה הזאת, זאת אומרת של השנה הזאת, לבין בין המתקפה של שנה שעברה, אולי עכשיו יש להם יותר פלטפורמה נוחה, גם בגלל המצב החברתי בישראל, הרפורמה? זו שאלה מצוינת. כמי שמלווה את האירוע הזה מאז תחילתו, צריך לומר, אני 34 שנים בזה,
הופ ישראל, ככה זה נקרא, 7 באפריל, התחיל ב-2013. אנחנו עכשיו מציינים, לא חוגגים, אבל מציינים 10 שנים בדיוק לתקיפה הראשונה. אז היו שנים יותר פוריות, פחות פוריות. כל שנה יש בערך אותו דבר, אותה רמה של תקיפות, אותו רמה של נזק. אבל השנה, בגלל מה שהציינת, והרגישות הציבורית הכללית, והתחושת העליהום הפנימית והחיצונית שאנחנו חווים, אז זה קיבל קצת יותר תהודה וקצת יותר במה. צריך לומר, הנזק הוא שולי, צריך לזכור, רוב האתרים, אתרים של בנקים, הותקפו ביום שישי אחרי צהריים ערב, יש נקרא, או מי שלא שומר שבת וכן רצה להיכנס לאתרים, גם ככה אין הרבה מה לעשות באתרים האלה בזמן שזה קרה, כך שבאמת עיקר הרעש והנזק פה הוא תודעתי, שהתקשורת מייצרת יותר רעש ויותר נזק מהנזק עצמו לתפקוד או לרציפות התפקודית וואו. של הגופים שהותקפו. הבנתי, ושוב, על בסיס השאלה ששאלתי, זאת אומרת, אתה רואה אולי מדינות חדשות שהצטרפו למתקפות האלה, או ארגונים חדשים שלא ידעתם קודם לכן? האמת שלא, האמת שאנחנו רואים די את אותם שחקנים, מה שנקרא זה כבר משעמם, כן, אותם שחקנים חוזרים ומנסים שוב מדי שנה, בהצלחה, באותה רמה של הצלחה, תודה לאל, אנחנו, מדינת ישראל, בגלל שהיא הכי מותקפת, היא מעצמת סייבר, והיא יודעת להגן על עצמה, ואנחנו באמת לא ראינו שום נזק משמעותי, שום פגיעה משמעותית, למעט אולי קצת הפרעה לתפקוד הדואר, שזה כן השפיע על עיכוב בחבילות, מי שמנוי לשירותי דואר ישראל, אז גם לזה אנחנו קצת רגילים לצערנו, אבל כן, שם הייתה, אגב, שם הייתה השבתה מונעת, שההנהלה של דואר ישראל עשתה, כדי למנוע נזק יותר משמעותי למערכות. סוג של הכנסה להרדמה והנשמה של המערכת, כדי שהווירוס לא יתפשט ויגרום לפגיעה יותר קשה, אבל גם כן זה חלף אחרי, דעתי, יממה, אולי אפילו פחות, אולי קצת יותר, והם חזרו, ניקו את העסק וחזרו לפעילות רגילה. צריך למנוע את הדברים האלה, אבל צריך לומר, בסך הכל, אותם שחקנים, אותם רעשים פחות או יותר, הייתי אפילו מרשה לעצמי לומר שרק ימשיך ככה, עם הצרות האלה אנחנו יודעים להתמודד טוב. תגידי גל, אני ראיתי שהייתה איזושהי כוונה של מתקפת סייבר מאינדונזיה, שכבר התקיפה וחדרה אפילו לבתים של אזרחים פרטיים בישראל. עד כמה זה נכון? עד כמה בעצם אנחנו אזרחים צריכים לחשוש מזה? יש, אם את מתכוונת, אני מניח לתקיפה שהייתה כנגד מערכות של בתים חכמים ומצלמות במעגל סגור כן. שמשרתות את ה... קודם כל זה wake-up call, זה קריאת השכמה והזהרה, מה שנקרא כרטיס צהוב לכולנו, כל מי שמשתמש, ואמרנו, ישראל מתקדמת ומתפתחת וכולנו יותר ויותר משתמשים באמצעים דיגיטליים מחוברים ומתקדמים, זה עושה לנו את החיים יותר נוחים, אבל צריך לזכור, יש לזה גם סכנות. ואת הסכנות האלה בדיוק חווינו עכשיו מקבוצה שהיא יכול להיות שמקורה באינדונזיה, יכול להיות שבמלזיה, אוסף מדינות מוסלמיות שיש שם גם כאלה, צריך לומר שהם לא רק, אבל גם כאלה שהם פועלים באופן אקטיבי נגד ישראל. אבל זה לא נראה לי שזה בחסות המדינה, זה לא סביר. והנזק גם כן, הם הצליחו למצוא בעיקר חולשות או מערכות פתוחות, הרבה פעמים זה פשוט רשלנות של המשתמש, שלא משנה את הסיסמת הברירת המחדל, שלפעמים היא 1, 2, 3, 4, או זה משהו כזה לא חכם במיוחד. ואז הם מנצלים את זה, ופשוט זה כמו לנסות לעבור בבניין, ולפתוח את הדלתות, לראות איזה דלת לא נעולה. עד שהם מוצאים דלת אחת שפתוחה, ונכנסים ועושים קצת נזק. אז מה הלקח לכולנו? גם במערכות של בית חכם, גם במצלמות האלה, כל דבר שהוא מחובר לאינטרנט, או שאנחנו לא בטוחים שהוא מחובר לאינטרנט, להחליף את הסיסמה על ההתחלה, וגם מדי פעם, לא יזיק, פעם בחודש, פעם ברבעון אפילו, להחליף את הסיסמאות למשהו אחר, לא לסיסמאות קלות, לא 1, 2, 3, גם לא 1, 3, 4, 5, לא, גם זה הם יודעים לזהות, אלא משהו טיפה יותר מתוחכם, ואז באמת באמת, גם האינדונזים וגם רוסים וגם כל אחד לא יצליח לחדור בקלות, והם יחפשו יעדים אחרים בשאר העולם ושם מה שימצאו. הבנתי. אז בכל אופן, אבל בוא נגיד ככה, היית מציע אולי להיזהר, בוא נגיד ככה, בלהכניס טכנולוגיות או שימוש בבית חכם, היית מציע אולי להיזהר בנושא הזה, או רק פשוט לשנות את הסיסמה שתהיה יותר ככה מתוחכמת? בית חכם, כי זה רק הענות של זמן, אני חושבת.
כמו טלפון חכם וכמו כל דבר שאנחנו עדיין מקפידים להוסיף לו את הסיומת חכם, כי אנחנו לא התרגלנו, עוד כמה שנים כבר זה טלפון, זה בית, ככה הם מתנהגים, החכם זה ברור שזה הכל, גם מכוניות חכמות, הכל נהיה דיגיטל יותר ומתקדם יותר, זה טוב, האנושות יותר בטוחה ככה, יותר יעילה, מספיקים יותר, מוגנים יותר גם בדרך כלל ברמה הבטיחותית, אבל כמו שאמרתי, יש לזה תמיד איזשהו סיכון אם לא מפעילים את זה נכון. זה נכון לגבי כל מוצר, גם מיקסר, אם לא נזהרים אז הוא יכול לחתוך אצבע. אז גם פה צריך להיזהר זהירות אחרת, ויותר פשוטה אגב, כמו שאמרתי, רק עניין של מודעות ושינוי סיסמה וקביעת סיסמה משלך, ולא אחת קלה לניחוש, ואז רמת ההגנה הופכת מ-0 לכמעט 100. כי הסבירות שמישהו יצליח או ינסה אפילו לפרוץ אליך, כמעט לא קיימת. הם מחפשים את הפירות שתלויים נמוך בעלי עץ. אם מספיק שהפרי שלנו תלוי טיפה יותר גבוה, הם לא יגיעו אליו אם יחפשו עצים אחרים או יערות אחרים. וככה אנחנו צריכים לנהוג, ולכן לא צריך להירתע מבית חכם, לא צריך להירתע ממכשירי טלפון חכמים, אלא פשוט לנקוט את אותו אמצעי זהירות בסיסי, קטן. יש עוד כמה אמצעים נוספים בטלפונים, כמו עימות דו-שלבי, אבל לא צריך להפחיד פה ולא צריך לפחד, פשוט טיפה יותר להיזהר, כמו שאנחנו בעולם המודרני, לפני שחוצים את הכביש, מסתכלים עוד פעם ימינה ושמאלה, כי יש מכוניות. תודה רבה, איגל, למדנו משהו, נראה שאנחנו ככה קצת יותר בטוחים במתקפות הסייבר מאשר אולי מתקפות אחרות, אני מקווה שלא לא נצטרך ככה לעמוד, תודה רבה בשלב הזה, ובהצלחה לכולנו, תודה. נשאר בטוחים, תודה רבה. תודה. תודה רבה לכם, אז אנחנו נפרדים כאן, אתם יכולים לעקוב אחרינו באתר האינטרנט וביוטיוב ובכל הרשתות החברתיות, להתראות.